שלום לכולם, אנחנו נמצאים כבר ביום שלישי י"ז בסיוון ואנחנו ברוך השם בנקודת ביטחון. שימו סאב ולייק ואנחנו מתחילים. אנחנו נמצאים עכשיו בפרק רביעי. אנחנו עדיין בחלק הראשון משבעת הדברים שאדם צריך לפתוח בו על בורא עולם. ובהמשך של החלק הראשון אז רבינו ברכי מביא כאן נקודה. הרי אמרנו שהאדם צריך להשליך את כל הדברים שקשורים לענייני גופו בלבד על בורא עולם לחלוטין. יש את ההשתדלות, כן? אבל להשליך אותם בגדול על בורא עולם. רבינו ברכי אומר, רגע, אם אני משליך את זה על בורא עולם, אז אדם יגיד, שמע, אפשר לקפוץ לכביש, אפשר לסכן את החיים שלי. למה? כי נגזר עליי לחיות זמן מסוים, בורא עולם לא ייקח אותי מהעולם קודם הזמן הזה. אז אני אעשה מה שאני רוצה. יכול ללכת למקומות מסוכנים, אפילו חסון להתאבד. אומר רבינו ברכי, אדם שעושה דבר כזה, יש לו בחירה מלאה בלקצר את החיים שלו. אדם שרוצה לקצר את החיים שלו, בורא עולם משחרר, יש לך בחירה. יש לך בחירה. ואותו אדם שיעשה את זה, הוא יענש לא רק על זה שהוא רוצח את עצמו, הוא גם יענש על זה שהוא קיצר בעבודת השם. כי בורא עולם נתן לו מטרות בחיים האלה. יש לו מטרות, יש לו מסלול מסוים שאמור לעבור, יש את השליחות שלו בעולם הזה. וברגע שהוא מתאבד ויוצא מהעולם הזה קודם זמנו, הוא מפספס את השליחות שלו. ועל זה בורא עולם יכעס עליו. נזכה להתחזק במלוא הביטחון, שיהיה לכולם ברכה והצלחה ויום טוב.